קרני לא חוזרת לטיפולים יותר. החליטה שהיא עוברת לגור בסנופלייק. אנחנו לא יכולות לתת לזה לקרות. אני פשוט לא חושבת שזה הזמן לעשות החלטות כאלה על החיים שלה. היא חוותה עכשיו שברון לב כפול, גם מנרי וגם מהתרופה. צריכה לקחת קצת זמן. כמה חודשים, אם עוד חצי שנה היא עדיין תחליט ככה, אז... אמרתי לה את כל הדברים האלה. היא יודעת מה היא עושה. אני ממש מרגישה שאני קרובה לפצח את התרופה של ג'ושוע, זה ייקח לי חודש. אני מצטערת, יעל. אני עומדת מאחורי ההחלטה שלה, גם אם זה קשה לי. היא מבינה שהיא תאבד אותך? בטילן? שכל מי שיכול לגור שם זה רק כאלה עם אי סבילות? היא תהיה לבד. בלי המשפחה שלה. לפחות היא תהיה עם אנשים כמוה. אני רציתי לספר לך את זה, כי אני יודעת כמה קרני חשובה לך. ולא רציתי שזה יהיה בטלפון. תודה, טוב. דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע רק